שלום לכם, אני אעבור בעברית, יש לי רק 20 דקות, אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה לאיגוד הכירורגי שמצא לנכון להזמין מרדים לבוא לדבר, אני לא רגיל שכירורגים 20 דקות נותנים למרדים לדבר בשקט, תודה לכם על זה. אני רואה שמבחוץ לפחות יש כנס חיוני, עירני, אני רואה פה הרבה פעילות בכלל של האיגוד הכירורגי בשנה האחרונה, כל מיני פעילויות, אז מברך אתכם על זה. אני רוצה להודות גם לחברת דקסל שתמכה בכינוס הזה, ואני אעבור ישר, איפה השלט שלי? אוקיי. אוקיי. אז זה התוכנית של הרצאה שלי. האמת שהתלבטתי, שנותנים לי 20 דקות, איפה השעון שיש לי פה? אני רץ מולי, בסדר גמור. אז התלבטתי מה אני יכול לעשות ב-20 דקות כדי לומר לכם, והאמת שאחרי שאתה מסתכל על מה שקורה היום בתקשורת, אני לא כל כך נותר לי ברירה, אלא להתייחס פה לנושא של מה שנקרא אופיואיד קרייסיס, משבר אופיואידים. כל מי שקורא את העיתון, כל מי שמציץ בוויינט, גוגל, כל מי שקורא עיתונות מדעית, נחשף לדברים האלה בחודשים האחרונים, ואי אפשר לא להתייחס לזה, ואני מתכוון להראות לכם שהנושא הזה שייך גם לכם, כי גם לכם יש חלק בעניין הזה לא מעט. אז כפי שאתם רואים, אני אנסה לגעת בנושאים שמופיעים פה על הלוח, ונקפוץ ישר לתוך הנושא. אז אם אני מנסה, במעבדה, בא אליי, וקורא לו פעם, בא אליי בן אדם שישב וחשב שיש לו פרס נובל בדרך, הוא בדק על חולדות או על חיות, יש לו תרופה מצוינת, ואנחנו מה שנקרא במעבדה של כאב, כי כאב זה דבר סובייקטיבי, זה לא לחץ דם, זה לא משהו שאני יכול למדוד איזשהו מרקר בדם, אז יש לנו שיטות מעבדה, כמו שאתם רואים פה, שיכולים בצורה קצת יותר אובייקטיבית להמחיש לנו את הכאב. אנחנו משתמשים בדברים האלה במעבדה, ואנחנו שמים על בן אדם כל מיני מדידות כאלה, כדי לקבל דיווח יותר אובייקטיבי. זה דרך אחד, אז מישהו, למשל אם אני אתן למישהו מורפיום ואני אבדוק אותו לפני שאני שם עליו איך אני עושה פה רוורס, לא נורא, קפץ לנו. אם אני שם עליו את הכפיס הזה ממתכת ואני נותן לו מורפיום, כשאני אתן לו אחרי שיקבל מורפיום, אז הוא יוכל לסבול את זה לא רק ב-50 מעלות, אלא 51 מעלות וכן הלאה. אז זה דרך אחד לעשות את זה. אנחנו בודקים בקליניקה וכולכם מכירים את הסימן הכאב החמישי ואת מדידות הכאב, כולנו עושים אותם במחלקות. כל זה טוב ויפה. השאלה אם זה מספיק. אז השאלה אם זה מספיק, ואני אשאל אתכם עוד שאלה, איפה במוח נמצא הכאב? אם אני אשאל אתכם איפה מרכז הראייה, איפה מרכז השמיעה, איפה מרכז הערכה, איפה שליטה מוטורית, הומונקולים, כולנו מכירים, יכולים להצביע בדיוק במוח איפה הדברים האלה נמצאים. אם אני אשאל אתכם איפה במוח נמצא מרכז הכאב, פה הנושא קצת יותר מורכב, כי במוח אין מקום אחד לכאב, יש הרבה מאוד מקומות במוח שמראים לנו ומעורבים בהעברה של התחושה של כאב. ומה שחסר לנו במודלים הקודמים שהראיתי לכם, זה בדיוק מה שאתם רואים פה בתמונה, כן? לכאב יש גם מרכיב סנסורי ויש גם מרכיב רגשי, ואנחנו לא יכולים להבדיל ביניהם. והבדיקות הקודמות שהראיתי לכם, וכשאנחנו בודקים במעבדה וגם בחולדות, כשאנחנו עושים להם את השיטות השונות שקיימות במעבדה, לבדוק בני אדם וגם לבדוק את החולדות, חסר המרכיב הרגשי, וזה אחד הבעיות שיש לנו בהערכה של הכאב, כי הילד הזה הוא סובל מכאב. אבל הכלב שקיבל את הזריקה הוא זה שכואב לו למעשה, ויש פה איזה, כן, משהו שממחיש את העובדה הזאת, ובמצבי כאב שונים, כולנו מכירים את סיטואציה כמו פיברומיאליות למיניהם וכדומה, אלה מחלות שהמרכיב הרגשי תופס מקום הרבה יותר מרכזי, ודאי שלאנשים אלה כואב, אבל שוב, המרכיב הרגשי תופס חלק לא מבוטל. וזה יורד גם לחדרי המיון, וזה יורד בכלל בטיפול הכאב, וזה מאמר שנכתב אומנם ב-2012, אבל הוא מפריד בקומפוננטים השונות, והוא מראה שלטפל בכאב זה לא רק לספור כמה כואב לך בין 0 ל-10, כי יש את הכאב ויש את הסבל מכאב, ושוב אני מתנצל שאני לא יכול לקרוא את כל מה שנמצא על השקופיות שלי, אני רק יוצא מכל שקופית את הנקודה העיקרית, אז השורה האחרונה פה בשקף, שלטפל בכאב זה לא רק לטפל בנוסיספשן, שזה ההולכה של הכאב, אלא גם בקשר ובכל מה שקורה מסביב לזה, ופה אנחנו לפעמים חוטאים בעניין הזה, כפי שאני אראה בהמשך. טיפול בכאב הוא חשוב מצד שני, כיוון ש...
יכולתי להביא הרבה דוגמאות אחרות, אבל זו דוגמה רק שנפלתי לאחרונה עליה, וזה בעיתון הזה מראה שאנשים שסובלים מכאב כרוני מתאבדים בשכיחות גבוהה יותר, פי שלוש מאשר האוכלוסייה הרגילה. כאב יכול להרוג. כאב גם יכול לגרום לתחלואה. מאמר מ-2010, New England of Jordan, לקח איזה קרוב ל-800 חיילים אמריקאים שנפגעו בשטח, ופגיעות קשות, ושאל מה השכיחות של פיתוח של תסמונת PTSD אצל המטופלים האלה, ואנחנו יודעים שהתסמונת הזו היא לא נדירה, בין 20-40% מהאנשים שעוברים חוויה קשה, בין אם זה במסגרת של שדה הקרב, בין אם זה במסגרות אחרות, אנחנו מדברים, לאו דווקא הלם קרב שבעבר קראנו לזה, אנחנו יודעים שהתסמונת הזו שכיחה, וניסו לבודד גורמים מה יכול להשפיע כדי שנוכל להילחם בעניין הזה. ומכלל הגורמים שבדקו, אחד הגורמים שמצאו זה שטיפול מוקדם בכאב בשטח הוריד באופן משמעותי את השכיחות של התסמונת הזאת של ה-PTSD. שוב, טיפול בכאב מפחית תחלואה, מפחית תמותה, על זה אי אפשר לערער. אם כך, אז אנחנו עוברים לאופיואידים, כי החבר הכי טוב שלנו לטפל בכאב, ואין לו מתחרה על זה, אני פותח בזה ואני אסיים את ההרצאה בזה, אנחנו לא יכולים לברוח משימוש באופיואידים. אלה הכלים המרכזיים שלנו שעומדים כדי לטפל בכאב. אם אני מדבר על כאב כרוני, אנחנו מדברים היום על מחלה של כאב כרוני. בעבר דיברנו על כאב, כך למדנו הוותיקים בינינו, שכאב זה איזשהו סימן, סימפטום, חפש את הסרטן, חפש את המחלה, אבל אנחנו יודעים היום שרוב הכאב הכרוני, המחלה היא הכאב עצמה. בין אם זה כאבי ראש, כאבי גב, כאבי צוואר, כאבי פנים, רוב המקרים לא מסתתר מאחרי הכאב הזה שום דבר. לפעמים אנחנו צריכים לשלול את זה. בשלב מסוים, בן אדם שמתלונן במשך תקופה ארוכה על כאבי ראש, צריך לשלול, אבל כמה אחוז של אנשים שיש להם כאב ראש, יש להם גידול שצריך לטפל בו, זה 0.0 משהו, כן? שוב, 99.% אין להם, זה כאב ביניים, המחלה היא הכאב עצמו. ואנחנו צריכים לטפל באנשים האלה, והבעיה שהתסמונת של כאב הכרוני, היא מופיעה בכ-20% מהאוכלוסייה, אנחנו מדברים, הרבה מחקרים מראים את זה. איך אנחנו מטפלים באנשים האלה? אז אם אנחנו חוזרים קצת אחורה, ל-30-40 שנה, בשנות ה-80, המאה הקודמת, אמצע ה-WHO, ארגון הכאב העולמי, מתחיל להוציא סולם לטיפול בכאב בחולי סרטן. כי עד אז גם חולי סרטן בקושי קיבלו מורפים, ואם הם קיבלו מורפים או אופיואידים, הם קיבלו אותו רק בבית חולים בסיטואציות, ואנשים מתו עם כאבים חזקים מאוד. באו ויצאו עם הדיאגרמה הזאת ושינו את עולם הטיפול בכאב בשנות ה-80, תחילת שנות ה-90 של המאה הקודמת. אנשים עם סרטן התחילו לקבל אופיואידים. ראו כי טוב, כן, הרופאים, רופאי הכאב, אבל גם אחרים, והתחילו לתת את טיפול בכאב. למה רק לאנשים מכאב מליגני? ניתן את זה גם לכאב כרוני. ואז מה שקורה, אנחנו מתחילים לראות עלייה גדולה בשימוש באופיואידים, זה מה שקורה בארצות הברית, שימו לב, אנחנו מדברים באמצע שנות ה-90, קפיצה גדולה מאוד, והשיעור של מתן של בארצות הברית של אופיואידים עולה במאות אחוזים, כן? זה קורה בסוף שנות ה-90, בתחילת ה-2000, עלייה גדולה. ומה שקורה בעקבות הדבר הזה, והניו אינגלנד יוצא במאמר, ובעקבותיו יוצאים אחרים, ב-2010, אנחנו רואים שהעלייה בשימוש באופיואידים גורמת לפתאום קפיצה במקרה מוות מאנשים שמשתווים מאופיואידים, ואלה פרסומים שמתחילים לצאת, כן? על עלייה גדולה במספר המקרים של אנשים שמתים משימוש באופיואידים, ולא סתם מאופיואידים, לא מהרואין שנמצא ברחוב, מפרסקריפשן אופיואידס, כן? ואז ב-2016-2017 ה-CDC בארצות הברית וארגונים אחרים, ה-FDA וארגונים חזקים, ארגוני בריאות חזקים בארצות הברית יוצאים בקריאה, הם מתחילים להבין שאנחנו נמצאים בקטסטרופה, אנחנו חוזרים אחורה שנתיים מעכשיו, ואנחנו אומרים, אנחנו מדברים מדי יום, מתים לנו מעל 100 אנשים בגלל שימוש באופיואידים. וחלק מהאנשים האלה, גם אם הם מכורים, התחילו את הדרך שלהם מפרסקריפשן אופיואידס, לא מהרואין שהם קנו ברחוב, אלא ממרשמים של רופאים שכתבו אותם, ומתחילים לעשות אחורה פנה. וארגונים פדרליים שונים אומרים, מעכשיו, סטופ, אנחנו צריכים לעשות שינוי. וה-CDC, Center Disease Control בארצות הברית, הוא יוצא בהכרזה שחלק גדול מהסיבה לעניין הזה זה עלייה במרשמים של הרופאים כדוחף לעניין הזה, לתמותה מהשימוש באופיואידים, והוא שם לב שמספר הפרסקריפשן עלה פי 4 בין 99 ל-2010, אז קפץ פי 4,
וחלק גדול מהאנשים התחיל משימוש באופיואידים. 2018 ה-CDC מוציא עדכון, כן? כל שנתיים הם מסתכלים אחורה, עושים סטטיסטיקה חזקה, דבר שלצערי במדינת ישראל אנחנו לא יכולים לעשות, כי אין לנו רישום כל כך מדויק של הדברים האלה, אז אנחנו מסתכלים, בערך 170 אנשים ביום מתים מאוברדז של תרופות שונות, מתוכם אופיואידים 120 אנשים מדי יום, זה סטטיסטיקה של 2016, כן? 2016 יוצא ב-2018, מ-unintentional, שוב, אני לא מדבר על אנשים שמנסים להתאבד וכדומה, מפרסקריפשן אופיואידים מדי יום מתים 40 אנשים בארצות הברית, מספרים גדולים, ובעקבות זאת מתחילה, ממשיך הגל הזה, גם באנגליה, שגם שם יש משבר, לא באותו אופן, ויוצאים ארגונים גדולים, ה-NHS, זה כמו ה-NIH בארצות הברית, ארגון מקביל, והם אומרים אופיואידים, הם לא בטוחים לשימוש בכלל, כטיפול בכאב כרוני, והאם הם בכלל יעילים? הם חוזרים על שאלה שנשאלה כבר הרבה זמן, ויש טענות, וחלק מהמאמרים אומרים שעוד לא ראינו מאמר אחד טוב, RCT, שמראה שאופיואידים לטיפול בכאב כרוני הם פתרון טוב. ויוצאים בעקבות זאת מספר מדינות בארצות הברית בהכרזות חזקות. אורגון, מדינה חזקה בארצות הברית, היא מחייבת את הרופאים בארצות הברית, ינואר 2017, לעשות טייפרינג פלן. יש שם מאות ואלפים של אנשים שנמצאים על אופיואידים כרוניים, מקבלים אותם מרופאים, כירורגים וכדומה, וגם רופאי כאב. והם אומרים להם, אתם חייבים להתחיל לעשות טייפרינג, אנשים צריכים לרדת. מי שמקבל 120 מיליגרם ליום, תעשו תוכנית שהוא ירד. מ-2018, ינואר 2018, discontinuation, אסור לרופא במדינת אורגון לרשום אופיואידים לאנשים עם כאב כרוני. כן? אז פה, אנחנו מדברים פה על דברים קיצוניים ביותר. והאם the pendulum swung too far, כמו שיודעים, בארצות הברית דברים קורים לפעמים מהר מדי, ומתחילים לצאת הרבה קריאות נגד זה, רק אני אקרא את השורה התחתונה, the genie may be out of the bottle, but the AMA, ארגון חזק, גם של רופאים בארצות הברית, is now trying to put it back in. בקיצר, חבר'ה, הגזמתם, אי אפשר, יש הרבה אנשים שנמצאים ומשתמשים בתרופות האלה, ושנים עובדים איתם, והם לא מכורים להם, וזה עוזר להם לחיות. ועוד פרסומים בכיוון הזה, שבסופו של דבר הם מחייבים את ה-CDC בארצות הברית, וזה רק, אופה, ברח לי, ה-CDC בארצות הברית, זה ממש עכשיו מאפריל, אומר, רגע, חבר'ה, אני חוזר קצת אחורה, אני אומר, היו אנשים שקראו את המלצות שלי ולקחו אותם באופן קיצוני יותר מדי, יש לי חברים, אונקולוגים בארצות הברית, אומרים, קשה לרשום היום אופיואידים בארצות הברית בחלק מהמדינות, וכדומה. אז ה-CDC אומר, שימו לב, הגזמתם, קראתם את זה קצת ולקחתם את זה יותר מדי, בקיצר, הנושא הזה, הגבול ביניהם הוא לא. אבל זה לא נגמר שם. יש היום ארגונים בארצות הברית, ואנחנו מדברים היום על חברות תרופות למיניהם, שנמצאים תחת מתקפה של עורכי דין ובתי משפט, ומאמר בניו אינגלנד אומר שהרופאים היו טרף קל מדי לחברות הפארמה למיניהם. ואנחנו רואים שלא רק, פארמה, גם ארגון כאב, American Pain Society, אחד הארגונים החזקים ביותר לטיפול בכאב בעולם, אותו ארגון שמוציא את עיתון פיין, שכל מי שקורא, זה העיתון מספר אחד בעולם לטיפול בכאב, היום הוא יוצא בהכרזה במאי 24, ממש שהכנתי את ההרצאה הזאת לכם, נפל לידי הכתבה הזאת שלהם, הוא נמצא תחת מתקפה, American Pain Society מודיע שהוא קורס כלכלית, כיוון שיש תביעות נגד American Pain Society, הוא ביטל את הכנס של שנה הבאה, והוא אומר, האם הארגון הזה יכול להתקיים? האם עיתון פיין יכול להמשיך לקיים אותו? כי הוא פשוט קורס כלכלית. אז שוב, הנושא הזה הוא לא פשוט. דרך אגב, שמחתי שבאתי לפה וראיתי שיש בחוץ וולבו ולא חברות פארמה. שוב, אני מאמין גדול כן בקשר עם חברות פארמה, אבל יש בעיה עם זה. יש בעיה וצריך למצוא את הגבול, ואני חושב חברות הפארמה למדו את זה. אבל כשאתם עושים את חברת וולבו, אין בעיה. אני לא מוכר מכוניות ואין לי שום בעיה עם זה, אז דווקא אני מתכוון לאמץ את זה, יושב ראש הארגון של כאב, להביא גם כמה חברות מכוניות אלינו, רעיון לא רע, כל הכבוד. אבל גם במדינת ישראל הנושא הזה לא עובר בשקט. יש פה שני מכתבים מזמינים אותי, גם משרד הבריאות וגם המכון לאיכות ברפואה, ושניהם מדברים על להקים ועדה איך להתמודד עם הנושא הזה בישראל. לא הבאתי, יש מספר מאמרים שיצאו מהארץ, הם הרבה פחות טובים, כיוון שאין רישום מדויק של מה קורה בארץ לגבי אופיואידים, ולכן המאמרים האלה הם הרבה פחות טובים, מקסימום אינפורמציה מקופת חולים אחת או אחרת. האם קנאביס זה תחליף? אז יכולתי לתת את כל ההרצאה על קנאביס, והיו פה יותר אנשים, אני מניח אם זה מופיע בכותרת, אבל קנאביס זה לא פתרון לטיפול בכאב חריף, נקודה.
ואני אשמח לבוא לדבר על זה פעם אחרת, אבל זה ממש לא הפתרון, בניגוד למה ששומעים בכל מיני מקומות. זה מאמר באדיטוריאל שיצא מאחד העיתונים, הבחור הזה קטע את האצבעות שלו בבוקר, בערב שלחו אותו הביתה אחרי שעשו לו התריה עם אקמול בלבד, או כמו שבארצות הברית קוראים לזה טיילנול. זהו, לא נתנו לו אופיואידים, לא נתנו לו שום דבר. ובאדיטוריאל הוא אומר, חבר'ה, מה קורה איתכם? ואני קופץ פה, אם עד עכשיו דיברתי על כאב כרוני, שאולי פחות מעניין אתכם, אני עובר לדבר על כאב חריף. ופה הנושא הזה, האם הוא נוגע לנו בכלל? כי אופיואידים וכאב חריף זה הכלי הראשון שאנחנו מתמודדים, ואתם משתמשים מדי יום באופיואידים למיניהם. אז גם פה ה-CDC, יש לו גיידליינס, דרך אגב הכל נמצא בגוגל, אלה של ה-CDC והזה אתם יכולים למצוא אותם, והוא אומר שה-Long Term Opioids הרבה פעמים מתחיל, ודרך אגב הדברים שאני אומר עכשיו, אני מוכרח להודות, אם הייתי מדבר איתכם לפני חצי שנה, לא הייתי יכול לומר אותם. אני מוכרח להגיד שדברים שאני הייתי אומר למטופלים, היום אני משנה את מה שאני אומר להם בעקבות דברים שאני קורא לאחרונה. אז הוא אומר שהרבה פעמים השימוש הקרוני באופיואידים מתחיל מטיפול באקיוט פיין. וכשאני נותן אותם, אני צריך לתת אותם במינון הנמוך יותר, ולא לתת, בדרך כלל מספיק 3 ימים, אבל לעתים נדירות לתת מרשם יותר משבוע כשאתה משחרר. זה המלצות שלהם. אני לא סומך ידי על כל אחד מהם, אבל אני רק מראה לכם אותם. עכשיו, מה אומרים העיתונות של הכירורגים? אני מדבר פה בכנס כירורגי, אני צריך להראות לכם קצת איך אתם מתייחסים לעניין. אז אלה דברים מ-2019. אז יש פה עבודה שניסתה לראות מה עושים הכירורגים עם העניין הזה, וזה סקר שנערך מ-20 מדינות בארצות הברית, אתם רואים, התפזר יפה בכל המדינות, מכל מקום כמה, והם שלחו אונליין סקר, ומה הם ראו שיש? שונות גדולה מאוד בין הקבוצות השונות, ועוד מאמר שגם כן נראה את זה, ושני המאמרים האלה מ-2019 מראים שהאנשים משתמשים במינונים מאוד שונים לאותו פרוצדורה, לקחו 20 פרוצדורות מאוד שכיחות, מאוד סטנדרטיות, וראו שהשונות היא מאוד גדולה, תראו, בין 0 ל-50, זה מה שאנשים משתחררים מבית חולים, וזה מורפין 5 מיליגרם, אוקסיקונטין 5, שזה מקביל לפרקוסט שלנו. תראו, יש מקומות על 0 ויש מקומות עם 100. אתם רואים גם הבדלים בין הפרוצדורות, ברור שאחרי אופן טורקוטומי זה שונה מאשר אינגווינל הרניה וכדומה. אבל מה שהיה מעניין, שהיה הבדלים גדולים לאותו פרוצדורה, ומה שאומר שבהחלט לכירורגים יש אחריות מסוימת, והם צריכים להיות חלק מהתמונה, ואחד הדברים, הם צריכים לדבר עם טופלים ולעשות realistic expectations. אני אגע בזה בדקות האחרונות שנותרו לי. וזה שקף שלקחתי בלי להתבייש מהגוגל, אבל מופיע בית חולים הדסה, בית חולים שלי, אז מותר לי להשמיד קצת, כן? ואני מחיתי על השלט שהיה בית חולים ללא כאב, כי אחד האשליות שאנחנו מוכרים לאנשים, ואחד הסיבות שמדובר היום על הנושא הזה של הבעיה של הכאב, זה שאנחנו אומרים לאנשים היום בתקופה מודרנית, איך זה שאפשר לחיות ללא כאב? אי אפשר לחיות ללא כאב, אבל צריך להכניס את הכאב לפרופורציות הנכונות שלו, וזה טעות, כן? אנחנו צריכים לעזור, אנחנו צריכים להוריד, אנחנו צריכים להשתלט על כאב אינטרקטבילי, אבל למכור לאנשים שאפשר לחיות היום בלי כאב, זה לא למכור נכון, וזה אחד הדברים שגורמים להידרדרות. כן? אז בהחלט לא ללא כאב, ויש לנו דברים שאנחנו יכולים לעשות בעניין ולא להיות מודעים לעובדה שיש אפשרות שאני נותן למישהו אופיואידים והוא יכול להתמכר, צריך לשוחח ולומר את זה לאנשים שלנו, ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה, ואנחנו צריכים להפחית את המרשמים שאנחנו נותנים להם. וכל הנושא הזה, ראיתי לכם מהעיתונות של מעריב וכדומה, אבל הנושא הזה יורד גם לעיתונות המדעית, והנה בלנצט, עיתון מכובד לכל הדעות, באפריל מוציא סדרה של 3-4 מאמרים בעניין הזה, כולם קשורים לטיפול באופיואידים פוסט-אופרטיביים. התכוונתי לגעת בתוך המאמרים האלה, אבל אני רואה שבזמן שנותר לי, אני לא אספיק להיכנס לתוך המאמרים האלה, אז אתם רואים, אבל שוב, נושא להמחיש את הנקודה, זה מאמר שיצא גם ב-2019, והוא לקח את ה-National Data של אחד המדינות, 104,000 מקרים של פרוצדורה די סטנדרטית של שולדר אטרוסקופי, והסתכל על אנשים שקיבלו אופיואידים, שהיו נאיבים לאופיואידים, לא לקחו אופיואידים לפני הפרוצדורה, ובדק אותם האם הם לוקחים, מה קורה אחרי שנה, חצי שנה, האם הם עדיין אופיואידים, והוא מצא, שוב,
בערך 8% מהאנשים שהיו נאיבים לאופיודים אחרי פרוצדורה כירורגית שקיבלו בעקבותיה אקיוט אופיואידס, המשיכו לקחת את האופיואידים. אז שוב, מתן של אופיואידים, השלב האקוטי, אם אנחנו עושים את זה לא מסודר ומשחררים את האנשים מבית חולים, ממינונים, ואנחנו לא עוקבים אחריהם, יכול להכניס אנשים לסרט של continuous opioid use. שוב, אני אומר את כל זה, אני מדלג פה על דברים נוספים שרציתי לומר לכם, ידעתי שאני לא אספיק לומר, מתנצל. יש לנו כל מיני שיטות שאנחנו יכולים להשתמש כדי להוריד את השימוש באופיואידים, כן, שאנחנו צריכים לקחת, אנחנו צריכים להכין את החולה ולהיות מודעים לחולים המסוכנים, לאותם חולים שיש להם anxiety, זה השקף האחד לפני האחרון שלי, אל דאגה, ואנחנו צריכים במהלך הניתוח לעשות את זה, והשאלה אם אתם במהלך הניתוח יכולים להיזהר יותר, כן או לא, עולה שאלה, ויש לנו תרופות שאנחנו יכולים לתת, חוץ מהאופיואידים שאנחנו צריכים לקחת אותם בחשבון, וזה בסופו של דבר אני רוצה לומר, למרות שדיברתי לכאורה נגד האופיואידים, אני חוזר ואומר, האופיואידים הם הכלי הראשון שיש לנו, וכיום אין לנו תחליף להם, ודאי באקיוט פיין, אין לנו תחליף להם, אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בהם, אנחנו צריכים לדעת שיש טיטרציה ואין, זה אחד הביקורות שלי על המאמרים שהצגתי, שמדברים לתת פיקס דוז, לסדר את הנושא הזה, וזה קשה, כי כולנו יודעים, כשאתה נותן אופיואיד, אתה צריך לעשות טיטרציה. חלק מהאנשים צריכים 5 מיליגרם, חלק מהאנשים צריכים 40 מיליגרם לאותו פרוצדורה. אז זה צריכים להיות מודעים לזה, וזה לכן מה שמנסים בארצות הברית, להכניס את כולם לקופסה קטנה, הוא בעייתי קצת, כי הוא לא לוקח את זה בחשבון. בין אם זה יהיה המורפין שתיתן, בין אם זה יהיה הטרמדק שתיתן, אתה צריך, בהתאם לסטאפ, אם אתה עומד בחדר מיון עם מישהו עם שבר ברגל ואתה צריך להרגיע אותו, אז אתה עושה את זה עם מזרק מורפין, אם אתה עושה את זה בבית או אחרי ניתוח כבר יומיים שלושה, אתה יכול לעשות את זה גם עם כדור דרך הפה. אתה צריך את הטיטרציה הזאת, כי לא לכולם אותו דבר. אתה צריך לדבר עם המטופל שלך ולתכנן איתו את הטיפול לפני הניתוח. צריך לומר לו שיהיה מוכן, שיהיה לו קצת כאבים, ולהסביר לו שיהיה כאבים, יהיה אפשר לשלוט בהם. צריך לחנך את הפרסקייבר, דהיינו אתנו, אנחנו צריכים ללמוד יותר בעניין הזה, ואחד הסיבות שאני מופיע פה כנראה בגלל זה, אנחנו צריכים better guidelines, אין לנו guidelines מספיק טובים, ואנחנו צריכים better opioid sparing strategies, דברים נוספים שאנחנו יכולים לתת לאנשים שלא היה לי זמן לשוחח עליהם, כשאתם תצאו מפה יש את אקסל, יש להם את הבוט שלהם פה, ויש להם שם חוברות על תרופות שונות, שאפשר לתת סביב ניתוחים, ובכלל אנשים שסובלים מכאב, בין אם זה נוגדי דלקת, בין אם זה תרופות אחרות בפגיעות נוירופתיות, והנושא הזה הוא מורכב, עם חולים אונקולוגיים וחולים עם בעיות פנימיות, יש לנו דרג דרגן שאקסנס וכדומה, אז אני מזמין אתכם לעצור שם ולקחת את זה, אני מודה לכם על האירוח, ותודה רבה.